אם יש לכם ילדים פעוטים, כדאי שתזדרזו ותיסעו לקוטב, כי התופעה מייחדת את הקוטב, ואומר, הקרחונים הגדולים לא יהיו בעוד כמה עשרות שנים. כך מדווחים המוסדות הירוקים, ונדב אייל, עורך חדשות החוץ, יספר לנו על תחזיותיהם. שלום נדב. שלום, כן, לא המוסדות הירוקים, הגופים המחקרים, זאת אומרת, לא מדובר פה באיזה, לא קורא לכם איזו הודעת דובר של גרינפיס או משהו כזה. אנחנו רואים ממש בשבועות האחרונים תופעה מאוד יוצאת דופן, שלא נחזתה גם במודלים שהוצגו על ידי המצדדים בהתחממות אקלימית מעשה ידי אדם, תופעה אקלימית נדירה, שהיא המסה מסיבית באזור הארקטי. צריך להסביר שהאזור הארקטי בתקופות מסוימות בשנה מתמלא קרח, ואחר כך הקרח נמס, זו תופעה טבעית. השאלה היא כמה הוא נמס. וכרגע אנחנו שוברים את השיא מהרגע שהחלו מדידות לווייניות, שהם הדרך שבה אפשר באמת לצפות ולבחון את זה. זה בערך בשנות ה-70 החלו אותן תופעות לווייניות. ומשנות ה-70 השיא של המסע היה ב-2007, ואנחנו חצינו אותו לפני כמה שבועות, ויש עוד זמן לקיץ. זאת אומרת, אנחנו נגיע להרבה פחות מ-2007. רק כדי לסבר את האוזן, היו בערך בשנות ה-70 8 מיליון קילומטרים רבועים של אזור קפוא בעונה הזאת. ב-2007 היו בערך 4 מיליון קילומטרים רבועים. זאת אומרת, הצמצום היה ב-50%. ועכשיו אנחנו מדברים על פחות ממה שראינו ב-2007, ויש עוד זמן, ואנחנו יכולים להגיע. עכשיו, גם התופעה הזאת היא תופעה שההתקדמות שלה, אני לא רוצה להגיד בטור גיאומטרי, אבל בסגנון של טור גיאומטרי. מדוע? משום שכאשר הקרח קיים, הוא לבן, הוא מחזיר אור בחזרה לאטמוספירה. כאשר הוא מתחלף במים, המים הם הרבה יותר כהים, הם סופגים אנרגיה, במילים אחרות הם מתחממים, ולכן הם ממיסים יותר קרח. והתופעה הזאת היא תופעה שהולכת ומתרחבת ככל שיש פחות קרח. אני רוצה להראות לכם את הדרך שבה ה-BBC מסביר את זה באמצעות תמונות לוויין. We've been looking at the ingredients that lead to these poorer summers in the UK, and one of them is the Arctic sea ice cover. And you can see in these pictures, the white colours indicate the Arctic sea ice in 1983, July 1983, quite extensive all over the Arctic, the coverage of sea ice. But if we move now to 2012, much reduced sea ice coverage. The white area, which represents 80% coverage of sea ice, is much more confined. טוב, אז כמובן שהשאלה המתבקשת, הפוליטית מאוד, שעולה כתוצאה מזה, היא מה הסיבה לכך, והמדע לא קופץ לומר שהסיבה היא כולה התחממות אקלימית. צריך לומר את זה בצורה ברורה. אומרים שיש פה כמה וכמה תופעות, יש שערות מסוימות שהראו באוגוסט, שגרמו גם לשבירה של קרח, וכתוצאה מכך להמסה מוגברת, יש תופעות שקשורות לשינויים בזרמי רוח, אבל בסופו של דבר רוב האחריות מיוחסת בזרמים המדעיים המרכזיים, באופן כללי, להתחממות האקלימית. איך מסבירים שכל זה קורה בקוטב הצפוני ובקוטב הדרומי, זה קורה בממדים הרבה יותר קטנים? לא רק יותר קטנים, יש אזורים מסוימים בקוטב הדרומי שיש בהם יותר קרח. תראה, אתה מאתגר אותי, אתה מתקיל אותי בשאלה מדעית שאני צריך לומר בצורה הגונה שאין לי תשובה מיידית עליה, אבל באזור הזה, בניגוד לאנטארקטיקה, לי יש תשובה. בקוטב הדרומי, או סמוך לו, מוטי כבר היה. וצילם סרט. הבנתי. בקוטב הצפוני עדיין לא. זה ההסבר. ירון מחלץ אותי. זה אחד ההסבר. תנו לי, במקומי תנו לי לתת לכם את המומחים. בואו תראו. 1979, NASA's satellites have tracked the shrinking of summer ice. It fluctuates from year to year, but the trend is clearly downwards. And this year's ice will be the smallest yet. Every year the ice grows during the winter and shrinks back in the summer. So that's a natural cycle that goes on all the time. It's just in these recent years we've seen that the shrinkage, the summer minimum as we say, is getting smaller and smaller. I think the next 2 or 3 years we'll see a further collapse and we'll be then encountering an Arctic Ocean without any ice in it during the summer months. במהלך חודשי הקיץ, זאת אומרת, בחורף עוד יחזור. מה שיקרה, דרך אגב, לדובים שמסתובבים שם, זוהי שאלה שתישאר כנראה פתוחה, או בעצם לא כל כך פתוחה. עכשיו, מה בעצם הם אומרים? המשמעויות המיידיות של התפרקות הקרח שם, היא השפעה אקלימית מיידית על אירופה ועל העולם.
כולל האפשרויות של שינויים אקלימיים קיצוניים הרבה יותר. לדוגמה, כשהמים האלה, שהם מים מתוקים בחלקם, מחלחלים לתוך הזרמים האטלנטיים, והזרמים האלה באוקיינוסים משפיעים בצורה דרמטית על האקלים האנושי. והחשש הוא כמובן מההפיכה של התופעה הזאת בהתחממות אקלימית, מכנים את זה התופעה הסרטנית, כאשר זה עובר מעבר שבו תהיה איזושהי החלפה לפאזה שממנה לא תהיה חזרה, שכדור הארץ לא יוכל להחלים ממנה. זאת כבר תיאוריית דומסדיי, תיאוריית יום הדין, שאפשר לקבל או לא לקבל, אבל בהקשר לדברים האלה, חיזוק משמעותי מאוד התקבל בשבועיים האחרונים לאלה שמצדדים בהתחממות אקלימית מעשה ידי אדם, שזה למעלה מ-90% היום מהקהילה המדעית בעולם, כאשר ריצ'רד מולר, שהוא פרופסור בברקלי, הוא ראש המכון, נדמה לי, לפיזיקה אקלימית בברקלי, איש מאוד מכובד, שבמשך שנים תקף את המסקנות של האום לגבי התחממות אקלימית, הפאנל של האום שנחשב הסמכות המדעית העליונה בעניין הזה, שבדק את הנושא הזה, והוא בחן שוב את כל המידע במחקר שמומן על ידי האחים קוך, שהם שני המתנגדים הגדולים ביותר בארצות הברית, שני תעשיינים, לכל תיאוריות ההתחממות האקלימית, רפובליקנים מושבעים ממסיבת התה, והם ימנו את המחקר שלו, הוא בדק את כל החומר גולמי, ניקה את זה מכל המדענים שתמכו בהתחממות אקלימית, והוא הגיע למסקנה שהוא פשוט טעה כל השנים האלה. הוא היה סקפטי, והוא שינה מחנה. בוא נראה. Going through 1.6 billion data points, making sure that we directly addressed each of the legitimate criticisms that had been raised by the prior skeptics. Putting it all together, we wound up getting a data curve showing the temperature back to 1753. I mean, that to me was amazing that we could do that by using the best methods, most appropriate methods of statistics. It clearly shows volcanic eruptions, but they're short-lived. We looked on it for the pattern that you would expect from sunspots and solar variability. To my surprise, it's absent. The sun, changes in the sun did not seem to be driving this effect. Finally, among other things, we tried Atlantic currents, El Nino. Those all fit, but they don't give the overall rise. When we tried carbon dioxide and other greenhouse gases, smack on. A perfect fit to the data. That came as a shock to me. I didn't know that was what the answer would be. המשקיעים במחקר מאוד התאכזבו כמובן. כן, תודה רבה לך. תודה רבה.